טוב, חזרנו אחרי התקנת המרכיבים. את האפליקיישן שלנו אנחנו הולכים לשים תחת ה-Default Website. Okay? כמובן שאפשר לעשות Website חדש, אבל לא נסבך את העניינים. השם של האפליקציה WordPress, כלומר בסופו של דבר דרך ה-URL הזה אנחנו ניגש אל הממשק. עכשיו מבחינת New Database, בגלל שהתקנו MySQL במסגרת ה-Web Platform Installer הזה, יש לנו צורך גם לדאוג למסד נתונים, איזשהו משתמש שאחראי על מסד נתונים, סיסמאות וכו'. עכשיו, כל הסיסמאות שאני שם, הן הסיסמאות ששמתי לפני כן, כשביצעתי את ההתקנה של המסד נתונים, ובגדול כל הסיסמאות שלי כרגע בתרגיל הזה, עבור הכל, הם password 2. כלומר, גם המנהל האדמיניסטרטיבי של המחשב, גם הסיסמאות של המנהל של ה-SQL, של הכל. למה? כדי להימנע מכל מיני תקלות. אוקיי, יש. על זה דיברנו, נכון? ההתקנה אמורה ממש לקחת שנייה 2. אולי יותר. אוקיי, סיימנו. שימו לב ש-congratulations, הכל יסתיים כמו שצריך, כל מרכיבי ה-IS וכו'. במידה ותתקלו פה באיזושהי שגיאה, בכלל רצוי שתעשו איזשהו סנאפשוט או משהו כזה, כדי שתמיד תוכלו לחזור שלב אחורה, לבדוק מה לא עשיתם בסדר. עכשיו, אותו Web Installer מציע לנו גם עוד כל מיני Web Applications חינמיות מבית מייקרוסופט או לא מבית מייקרוסופט. העניין הוא שזה חינם ושזה מגניב, יש פה המון דברים שאפילו אני לא הייתי אמר להבין. יצאנו. עכשיו בואו נראה מה השתנה בעצם ב-IIS שלנו, קודם כל הוא הותקן, אוקיי? זה השינוי הכי משמעותי. בואו נראה מה השתנה בוובסייט, ובמיוחד כל עניין של ה-Application Pools ו-Applications. עכשיו כרגע תחת ה-Default Website יש לנו את ה-WordPress, ה-Application. תחתיה יש לנו בעצם כל מיני תיקיות שמכילות כל מיני, בעצם החל בעצם קבצי ASP, קלה לא יודע, תמונות כאלה ואחרות של הממשק. בכל מצב, אחרי שאנחנו ניגשים ל-Application Pool, אנחנו רואים שפרט ל-Default App Pool שתמיד קיימת, נוצרה עוד אחת שנקראת WordPress. כלומר, Application Pool ספציפית עבור התוכנה הזאת, וזה מצוין. כלומר, אנחנו שמים את התוכנה הזאת בתוך Application Pool משלה, ככה שבעצם כל מיני קריסות, כל מיני בעיות, כל מיני עניינים שעולים עם הזיכרון, יהיו מוגבלים לאפליקיישן פול המסוים הזה. שימו לב שגם אני יכול לתת לחיצה ימנית ולבצע ריסייקלינג, כלומר אותו תהליך שפותח מפרוססים חדשים וכאילו מחדש את כל האפליקציה, בעצם רק ספציפית עבור האפליקיישן פול הזה, בלי להשפיע על אפליקציות אחרות שרצות אצלי בשרת ה-IIS. אז בואו נבדוק, מה זה בכלל הוורדפרס הזה? אוקיי, אז http// אני אכתוב פה localhost, אבל במידה והייתי ניגש ממחשב אחר, כמובן שבמקום ה-localhost הייתי רושם את השם המלא של השרת הזה. כאשר השם של השרת הוא, אין לי מושג האמת. אוקיי, SVR 99. עכשיו, אם אני אכנס לפה, אני אקבל פשוט את מסך ה-IIS, וזה בסדר גמור, כי בעצם זהו קובץ ברירת המחדל, HTML, לא בטוח מה הפורמה, זה אגב אותו דבר, של ה-Default Website. בסדר? כדי להיכנס לאפליקציה הספציפית שלנו, אנחנו חייבים להוסיף בסוף WordPress. אוקיי, עכשיו שימו לב שאוטומטית הוא עברנו ל-WP Admin, שזאת אחת מהתיקיות שהיו שם ב-IIS Manager, ל-install.php, לאיזשהו דף PHP, ואכן בעצם מדובר בקבצי PHP. שימו לב, עכשיו פה יש לי איזשהו מסך Welcome, ואני יכול ליצור איזשהו סייט חדש, נקרא לו Hi, username admin, כאשר ה-username לא קשור בשום צורה ליוזרים של Windows, לא Windows, Active Directory, מדובר באיזשהו יוזר פנימי של אותה Web Application, שזה מאוד יפה בעיניי. password twice, בואו נעשה ES,
אימייל hi.me.com אין שום צורך לשים אותו בגוגל. install WordPress, זה אמור לקחת באמת דקה. ומה שמדהים בזה, שעשינו יחסית משהו מורכב, כלומר, אפשר להגיד שככה מיני הטמנו איזושהי ווב אפליקיישן יחסית מורכבת, בלי שום מאמץ, בכמעט ואפס ידע. עכשיו, ספציפית, הוורדפרס הוא משמש כפלטפורמה בעצם, פלטפורמה של בלוגים, אוקיי? כלומר, כמו שאתם נכנסים לאיזשהו אתר, ויש לכם בלוגים, ויש לכם מנהל אתר, מנהל הבלוג, מישהו יכול לכתוב, לא יכול לכתוב, אפשר לייצר בלוג משלכם, כאן זה אותו הדבר. טוב, אז אחרי אותו אינסטול קצר, בעצם success, הכל בוצע בצורה תקינה, יש לנו משתמש חדש, קוראים לו admin, והפסוורד שבחרתי. מבצע לוגין, admin, es, לוגין, ובעצם נכנס לאותו ממשך של הבלוגיאדה הזאת. המערכת מעניינת, אוקיי, יחסית מורכבת, מה הוא רוצה? אוקיי, אני משתמש פה באיזושהי גרסה אולי לא מובטחת של האקספלור, אולי בדק עדכונים וכו'. שימו לב שמשמאל יש לי את כל מה שקשור בניהול האתר, לדוגמה users, יכול להיכנס לפה ולהגיע למסקנה שאני רוצה עוד איזשהו user חדש, נקרא לו מי. חוץ מזה לא צריך כל כך כלום, והפסוורד הראשוני שלנו יהיה 1, 2, 3. יש פה את האופציה לעשות send password למייל של אותו בן אדם, אז זה נחמד. add new user. אוקיי, אז הנה נוסף היוזר הזה. עכשיו שימו לב שאני כרגע logged on כאדמין. אני יכול לעשות log out ואז log on כאותו משתמש חדש. ולפני שאני אעשה log out כמשתמש חדש, בואו ניכנס לאותו אתר, היי. זה אותו סייט ראשוני שיצרתי. עכשיו, כל בן אדם, אוקיי, שנכנס ל-local host WordPress ולוחץ על היי, מקבל בעצם את האתר הספציפי הזה, שהוא מין אתר בסיסי כזה. יש לנו פה איזשהו פוסט ראשוני. אני יכול, בואו נראה איך מוסיפים פוסט, add new, פוסט, לוחץ, איזשהו פוסט חדש, ובעצם אתם רואים שהתוכנה היא ממש מושקעת ויפה. הדבר האחרון שאולי נעשה זה באמת נבצע לוגון עם המשתמש החדש שלנו. איך קראו לו? מי? 1, 2, 3 נראה לי. אוקיי, והוא אומר לו, תשמע, התחברת, בוא תגדיר כל מיני דברים בנוגע לפרופיל, מה אתה אוהב, אנחנו לא נשלים פה כלום, ונעשה new password, 1, 2, 3, 4. נתקן את הפרופיל. מה הוא רוצה? אוקיי, הפרופיל הותקן, וכל מה שנשאר לי לעשות זה להיכנס שוב להי. טוב, התמונה פה השתנתה, ועכשיו אני בעצם בעצמי יכול לייצר פה פוסטים, לכתוב ולעשות מה שבא לי. אפשר לעצב את האתרים, יש פה 1,001,000 אופציות. בואו ננסה לזרוק פנימה איזה משהו כמו לוח שנה אולי. בטוח יש פה. אוקיי, העניין הוא שאני לא יכול ואין לי שום אופציות כי עשיתי לוגון כמשתמש רגיל ולא כאדמין. בקיצור, פלוס מינוס ככה זה נראה. אני אישית הייתי מאוד מופתע בעצם מורכבות של האפליקיישן ומצד שני מהקלות שבה אפשר להתקין אותה. זהו, סיימנו להיום. נתראה יום ראשון, מתחילים את ה-Remote Desktop Services.